אני הגעתי לעמית אופיר לליווי אישי, עסקי, והוא לקח אותי באמת למקום שלא חשבתי שאני אהיה בו. תוך חודש וחצי הגעתי לחודש הכי רווחי שלי בעסק, ופתחתי את העסק לפני 9 שנים. עמית אופיר לא ויתר לי על כלום. פשוט לקח אותי בציציות ראשי כדי להעמיד אותי על הרגליים ולהוציא אותי לדרך לעצמאות כלכלית. סוף סוף אני עובדת נכון וחכם. ואני חושבת פחות מחודש וחצי הגרף של ההכנסות שלי עלה, זה כי עמית אופיר שינה לי את החיים. הוא פשוט בתהליך של כמה שנים עוזר לך לצאת לחופש כלכלי, ובין היתר הוא שם דגש שאתה תדע פיננסים. אתה תבין בכסף, תדבר כסף. כל בן אדם שרוצה להגדיל את ההכנסות שלו ורוצה להגיע לחופש כלכלי, באמת ללמוד מעמית אופיר. הוא בן אדם שגורם לכם להצליח, הוא בן אדם שגורם לכם לחשוב בצורה אחרת, הוא בן אדם שגורם לכם רק לעלות ולעלות ולעלות. עמית, אתה גדול, גדול מהחיים. אני מודה לכם מכל הלב, אני מרגישה הכי מאושרת שיש בעולם.